טוב, אז אחרי כל הדיון שהיה לנו בנושא הפלאגים והמצתים, אז החלטתי ככה, קניתי קופסה אחת אירידיום לייזר, ולבקרה קניתי עוד קופסה אחת, שתי קופסאות. בשביל בדיקה הבאתי מולטימטר, ואנחנו נבדוק התנגדות בכל המצתים. טוב, אז נתחיל בראשון, קופסה, 4 מצתים, קופסה שנייה לבקרה. טוב, אנחנו נתחיל להתנגדות. יופי. לפי היצרן NGK, התנגדות צריכה להיות 5,000 אום. פלאג ראשון. נראה בסדר. בואו נבדוק התנגדות. בטח זה לא משנה. אחד פה. אחד. נוגעים בקצה. נוגעים בקצה. 502. איזה יופי. פלאג ראשון. פלאג שני. נראה בסדר. נוגעים התנגדות. 5-8 ו-3. בסדר. נזכור את זה. 5-8. פלאג שלישי. נראה בסדר. נוגעים התנגדות. 6-4. אוקיי. 6-4. פלאג רביעי. נראה בסדר. נבדוק התנגדות. 6-1. אוקיי. בסדר. אוקיי, בואו נמשיך לקופסה השנייה. פלאגים. פלאג ראשון. נראה בסדר. נבדוק התנגדות. 5-3. כן, בסדר גמור. נשים פה קצת. פלאג שני. כן, NGK אירידיום. בואו נבדוק אותו. 517. בסדר גמור. שלישי. נראה בסדר. התנגדות. 5-2. מצוין. והרביעי. נראה בסדר. 5-4. אוקיי, מצוין. ככה, לנושא של הבדיקת מגנטיות. לצערי אין לי מגנט בנפרד, אבל יש לי פה איזה כשני מגנטים. אוקיי, ניקח פלאג אחד מפה, פלאג אחד מפה, שני פלאגים. אוקיי, אני אסביר לכם מה הבעיה. אירידיום עצמו במקור הוא לא מתמגנט, אבל האירידיום זה רק השפיץ, הליבה שבפנים, שהולכת לכל האורך. עכשיו, אי אפשר לבדוק אותה פיזית, כי איך שלא תשים את המגנט, הוא יתמגנט לגוף. עכשיו, גוף עצמו, פה. ופה זה סקסוגת, ברזל עם כל מיני מתכות שונות. זאת אומרת תראה שאנחנו שמים, הוא מתמגנט, ובצד השני הוא מתמגנט. אבל בשביל לשלם הבדיקה, נשים אותו חזרה. זה פלאג אחר לגמרי. אותו סיפור. האירידיום שמתכת נמצא בקצה, בליבה של הפלאג. זה וזה סגסוגות. והן מתמגנטות. מתמגנט. מאחורה מתמגנט. יפה. מה שמראה זה שבדיקת מגנטיות לא שווה לכלום. טוב, אז סיכום ומסקנות. אוקיי. אז כאן אתם רואים את כל המדדים של כל הפלאגים. וכאן אפשר לראות את התווך, שזה מראה שהפלאגים תקינים והם עדיין מקוריים.
וכמו שכבר דיברנו, שאם כן בבדיקה הפיזור של ההתנגדות הוא לא סביר, זאת אומרת יכול לקפוץ מ-1.5 אום, 1000 אום, ל-12,000 אום, יכול להראות שלא תקין, שאין בכלל התנגדות. זה סימנים לכך שהפלאגים מזויפים או לא תקינים. אז אני מקווה שזה ענה להרבה אנשים.